שמי אוקי מרושק, אני מנהלת שותפה במדרשת אדם. השותפה שלי תבוא מחר, אז אתם תכירו אותה. ואנחנו ננסה בשעה הקרובה לתת איזושהי תשתית תיאורטית לתחום שאנחנו הולכים לעסוק בו ביומיים הקרובים. התחום בגדול, קוראים לו עיתונות שלום, ידוע בעולם בתור peace journalism, ונתיידד עם הנושא הזה, נראה מה המרכיבים שלו, כדי שבשלב יותר מאוחר תוכלו לבדוק עם עצמכם אם זה מדבר אליכם כתפיסת עולם עיתונאית שתנחה אתכם ביצירה של הכתבות שלכם, תהיינה אשר תהיינה. באופן כללי, אתם יודעים, לכל תחום מכתירים איזה אבא או אימא, לא תמיד בגלל סיבות מוצדקות, אבל בדרך כלל יש מישהו שמזהים אותו עם התחום. במקרה שלנו, האבא המוכתר, ושוב אני אומרת, צריך לדעת תמיד שהאבא מוכתר, זה לא אומר שלא היו אימהות, וזה לא אומר שלא היו לזה מקורות גם אחרים, אבל בדרך כלל מייחסים את יצירת התחום לאדם שנקרא גלטונג, שבא למעשה מהתחום של פתרון סכסוכים וגישור, עסק בעולם בפתרון סכסוכים מסוגים שונים, ממינים שונים, ברמה הלאומית בעיקר, אבל גם קהילתית ואחרת, בעצם שייך לקבוצה בעולם של האנשים שעוסקים בגישור, פתרון סכסוכים, וכדומה. אני מניחה שחלק מכם מכירים את התחום. אז מוצא אחד של התחום של peace journalism, שעליו בעיקר נדבר במהלך ההרצאה, זה אותו תחום של גישור ופתרון סכסוכים, כאשר בעצם אנשים כמו גלטונג, שעוסקים ועסקו במשך הרבה מאוד שנים בפתרון סכסוכים, מוצאים את עצמם במין חוויה מאוד מתסכלת. אני יכולה אפילו להעיד שאנחנו, שעוסקים במדרשת אדם הרבה בתחום, אני יכולה להזדהות עם התסכול שהוא מתאר. והוא שבאמת אנשים, יש קבוצות כמו שלכם, שמתכנסים, יהודים וערבים וכן הלאה וכן הלאה, לומדים את צורת החשיבה הגישורית, מנסים ליישם אותה באפיקים שונים. אנחנו יודעים על אנשים שמסתובבים בעולם ומסייעים במצבי קונפליקט לפתור סכסוכים באמצעות הכלים האלה שפתחו במהלך השנים. אבל יש תסכול מאוד גדול מפני שכולנו יודעים, ואנחנו גם יודעים את זה בחוויה הקיומית שלנו כאן, שכנראה הצורת עבודה הזאת היא אפקטיבית ברמה מאוד לא מספקת. את כל מי שנמצא בתוך התחום הזה שנים מעטות או שנים רבות, יודע שאנשים באמת משקיעים את חייהם, הולכים מקבוצה לקבוצה, הולכים ממקום למקום, נפגשים, עושים את המיטב. משהו לא זז ברמות הגלובליות, הלאומיות, והרבה פעמים גם בקהילתיות. ומתוך תחושת התסכול הזאת, ומתוך הניסיון שלו, של גלטונג, של העיסוק בתחום הזה מצד אחד, ופיתוחים מרתקים, שנדבר עליהם עוד מעט, הוא חש את התסכול שזה לא מספיק פורץ דרך, זה לא מספיק מגיע לשינויים חברתיים שנכון שהם התרחשו. ואז הוא שואל את עצמו, יחד עם רבים וטובים אחרים, מה עושים עם זה? עם האפקטיביות המוגבלת של המודלים של העבודה שאנחנו מכירים. וחלק מהתשובות, אבל זה לא כל התשובה כמובן, חלק מהתשובה זה לבוא ולומר, אין אפשרות שהעבודה הזאת תהיה אפקטיבית, אלא אם כן יש לה איזשהו רקע תומך. זאת אומרת, אם מגיעים נגיד לסביבה שהיא בתוך קונפליקט מאוד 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 עמוק, דוגמה שלנו של הסכסוך הישראלי-פלסטיני היא דוגמה טובה לצורך העניין הזה.
אז אנשים באים לסמינרים, לדוגמה, והם יחזרו אחר כך בחזרה לסביבה שלא מדברת את השפה הזאת, שלא מכירה את צורת החשיבה, לפעמים מתוך זרות מאוד מאוד גדולה של הקבוצות. יחזרו אחר כך לקהילה שלהם, לאיזשהו מרחב, שאו שיסתכלו עליהם, אתם יודעים, כמו יצורים מעולם אחר, או שמהר מאוד האפקטיביות תיבלה בתוך מציאות שהיא עוינת, קונפליקטואלית, מציאות כיבוש, מציאות אחרת, שכאילו נשאלת מיד השאלה, מה בין מה שחוויתי במרחב אחד לבין מה ש... סליחה, למה שמתרחש בחוץ. ומתוך המקום הזה, המסקנה, אחת המסקנות שהיו לו לגלטונג הייתה שצריך לייצר סביבה תומכת כדי שתהיה אפקטיביות לפעילויות מהסוג הזה. עכשיו זה כמעט, אתם יודעים, vicious circle כזה, מעגל קסמים מאוד מתסכל, כי בשביל שתהיה סביבה תומכת צריך אנשים שעברו תהליכים, אבל בשביל שיהיה אנשים שעברו תהליכים צריך סביבה תומכת. אז יש פה איזשהו מעגל שיש שאלה מאוד לא קלה, איך פורצים אותו. אבל מתוך הנחה שצריך לפעול בשתי הרמות האלה, הוא מגיע בעצם לאיזשהו דיון עם עצמו ועם שותפים אחרים על, על העיתונות, כאמצעי וכמטרה בתחום של פתרון סכסוכים. באיזה מובן אמצעי ומטרה? במובן הזה שהעיתונות, אם היא תשתנה, היא תוכל ליצור מרחב שהוא יותר נוח לפעילי השלום והפותרי סכסוכים למיניהם, ואם גם היא תטמיע את צורת החשיבה הגישורית בתוכה, היא יכולה להשפיע בצורה מאוד מאוד רצינית. א', משום שאנחנו יודעים שאנחנו בעידן תקשורת, בסוגים שונים של תקשורת. זאת אומרת, אנשים מחוברים למדיה חברתית, הם מחוברים לתקשורת הממוסדת, יש לנו את העיתונים, את הרדיו, יש, קראתי השבוע בפייסבוק, ככל שיש פקקי תנועה יותר גדולים, השפעת הרדיו עולה. זה ממצא מאוד מאוד מעניין. זה ממש שעות על שעות שהמדיום הזה בעצם עומד לרשותם של האנשים, לא מנוצל כרגע, אני אומרת, מהמקום של דמויות כמו אלו שיושבות כאן. אבל בגדול משהו, מה שמצביע עליו גלטונג, זה ללא ספק אחד הגורמים המשפיעים ביותר מבחינה פוליטית, חברתית ואחרת, אבל התחום הזה שהוא בעל השפעה כל כך גדולה, יומיומית, שעה שעה, באמת, זה אין כמעט, אין לנו פוס בכלל, אין לנו הפסקה בכלל מהדיאלוג הזה עם התחום הזה, חייב להיות מגויס למטרה של עיתונות שלום, שוב משתי סיבות, אחת כדי ליצור מרחב נוח יותר למי שעוסק בתחום, והשני שהתחום שלעצמו, אם הוא אכן התגייס לשינוי דפוסי חשיבה, יש לו אפקטיביות שהיא מאוד מאוד גדולה. אז קודם כל נזכור שהסבר אחד לעיסוק בכלל בעיתונות שלום, זה מרחב תומך, ומצד שני מרחב משפיע. שני הדברים האלה שאנחנו יכולים לציין אותם לפנינו. עכשיו, זה סיפור אחד. הצד השני, יש לנו סיפור אחר של העיתונות, כאילו עכשיו הסתכלנו על זה מהמקום של המגשרים, לרגע נסתכל על זה מהמקום של העיתונות. תיאורטית, במדינות דמוקרטיות, העיתונות אמורה הייתה, על פי כל ההגדרות הכי בסיסיות שאנחנו יכולים לחשוב עליהן, להיות כלב השמירה של הדמוקרטיה. זה היה התפקיד המסורתי שלה, המוצהר לפחות, בתוך המרחבים הדמוקרטיים. גם פה אנחנו רואים תהליכים, שכל מי שלמד פה תקשורת מכיר אותם בטח הרבה יותר לעומק, נעשה אותם רגע בצורה מאוד מאוד פשטנית. התהליכים שבהם עולם הכלכלה
ועולם הביטחון כובשים למעשה את התקשורת. עולם הכלכלה, כי העיתונות בהדרגה עוברת להיות עסק פרטי, לא משנה של מי ולא משנה למה, אבל היא הופכת להיות עסק פרטי, והיא בעיקר, אתם יודעים את זה, זה באמת סיסמאות של מי שלומד תקשורת, אבל אנחנו יודעים שהן גם נכונות, היא אמורה בעיקר כדי להתקיים כלכלית, לייצר רייטינג. רייטינג מייצרים, יש, גם את זה אתם בטח למדתם ואתם יודעים. רייטינג שווה כסף. נכון. רייטינג שווה כסף. ובשביל שיהיה רייטינג, יש תהליך הולך וגדל של צורך בלתי פוסק, בעצם בגירויים של הצרכנים של התקשורת, כדי שבאמת יהיו במקום שרוצים שהם יהיו. זאת אומרת, שהם יצריכו יותר, ושהם יהיו, זה כמעט כמו סמים כזה, שזה יהיה, שיהיה אקשן, שאפשר יהיה להגיע ליצרים הכי ראשוניים שלנו, כי הם אלה שמדביקים אותנו למסך. משהו שבאמת גם בעולם הפרסום אנחנו רואים אותו, אבל גם בעולם התקשורת מסוגים אחרים. וכדי להיענות לצרכים הכלכליים של התקשורת, שברובה הופכת להיות תקשורת מופרטת ופרטית, בעצם צריך את האקשן הזה, את הדרמות האלה, ואין דבר שמייצר את זה או מבטיח את זה יותר ממלחמה טובה, זה דבר אחד, ומתיעוד כמה שאפשר שמייצר או שניזון מהדפוסים של מלחמה, כי זה בעצם הדברים שמושכים אותנו ברמה הראשונית ביותר. אסון זה אטרקטיבי. חרדות, כמה שזה מוזר, זה אטרקטיבי. ניצחון על האחר זה מאוד אטרקטיבי. גם אם אנחנו שייכים לחלשים וגם אם אנחנו שייכים לקבוצה החזקה, יש אדרנלין שמחזיק את התקשורת שנבנית מהדפוסים של מצבי הסכסוך. אז מהצד של התקשורת, לא מהצד של פתרון סכסוכים, יש בעצם תהליך הפוך מזה שגלטוג מצביע עליו, שבגללו הוא רוצה לפנות אל התקשורת, והוא תהליך שהתקשורת בהדרגה הופכת להיות בת ברית של המלחמה והסכסוך. התקשורת ניזונה מהמלחמה, וכמובן שהפוליטיקאים או מחרחרי המלחמה, או אפילו אם המלחמה תהיה מוצדקת לדעתו של צד זו או אחר, הם צריכים את התקשורת כדי להגיע לקהלים שהם רוצים להגיע. שוב אנחנו במין מעגל כזה, אמרנו איך זה נראה מהצד של התקשורת, תסכול מאוד גדול שבונה את הצורך לפנות לתקשורת, מצד שני תקשורת שבהדרגה מבנה תהליך שהוא כמעט הפוך לתהליך הזה, גם מהצרכי ביטחון או צרכים פוליטיים כאלה ואחרים, אבל גם אולי אפילו בעיקר בגלל התהליכים הכלכליים שאנחנו מכירים, של, כמו שאמרנו, של יצירת הרייטינג שמזמנת או מזמינה את הדפוסים האלה. עכשיו, זה שני תהליכים שלא רק שאינם מתקרבים זה לזה, הם אפילו מרחיקים אחד את השני מהיעדים, מהמטרות שהם מציבים לפני עצמם. אז כרגע בעצם, אם באמת כאנשי שלום ופתרון סכסוכים, כמו שגלטונג היה, אנחנו מבינים שהמצב רק הולך ונהיה קשה יותר ויותר, מבחינת הזיהוי בין צרכים כלכליים ותקשורת מלחמתית. דרך אגב, זה לא צריך להיות בהכרח, ונדבר על זה תכף, שיש כרגע אירוע שיורים אחד בשני. אנחנו יכולים אפילו לייצר דפוס של מתח מאוד גדול, שאפילו לא יגיע בהכרח לפורקן, אבל אנחנו יכולים להתעסק איתו, אז אנחנו עדיין יכולים לייצר סיפור טוב ולייצר נרטיב שיהיה אטרקטיבי. ואז יש לנו באמת שאלה, מה עושים? אני כרגע אגיד על מה מצביעים כשאומרים מה עושים, אבל כמובן שצריך גם לזכור שלא בטוח
שההצעות שעד עכשיו אנחנו פוגשים, באמת נותנות מענה מלא או אפקטיבי מספיק לתהליך הכל כך מקצין של העיתונות עצמה. לא ברור. אבל אנחנו לפחות נבין ונלמד מהם ההצעות שעומדות על סדר היום, מול מה הן מתמודדות, ונראה מצד שני את ההקצנה שאנחנו חווים אותה. אני לא הבאתי שקפים, אבל אני לא חושבת אפילו שצריך שקפים. אתם כולכם יודעים איך נראים העמודים הראשונים ברוב העיתונים. זאת אומרת, התנועה הזאת בין סנסציה זולה לבין תיעוד דרמה מלחמתית כזו או אחרת. לא צריך אפילו להביא דוגמאות. ומה אומר לנו גלטונג ומה אומרים לנו חבריו? אנחנו כאילו, היו לנו שתי זוויות ראייה, אתם זוכרים? מצד אחד התהליך שהתקשורת עוברת, ומהצד השני התהליך שעוברים אנשי הגישור, פתרון סכסוכים, יש לי משפט מצחיק, שואפי האור והדרור. כאילו שני תהליכים, האור והדרור. כאילו האנשים שמנסים להביא תהליכי שלום לעולם. כן. אז בעצם מה שגלטונג אומר לנו, ואומרים לנו גם חוקרים אחרים, אולי נזכיר שמות בהמשך, שכשאנחנו עוסקים בגישור, אנחנו עוסקים בעולם רגשי, מאוד מורכב ועשיר ומעניין, ואנחנו עוסקים במבני תודעה מסוימים, שהם קשורים אלו באלה קשר הדוק. כלומר, למלחמה יש מבני חשיבה מסוג מסוים. לשלום יש מבני חשיבה מסוג אחר. נכון להיום, העיתונות מאמצת את מבני החשיבה הקונפליקטואליים, הלוחמניים וכן הלאה וכן הלאה, והעיתונות מאמצת את האפשרות השנייה. מה זה הדפוסים האלה? זה מכניס אותנו קצת, ויש פה בטח אנשים שכבר למדו את זה במסגרות שונות, לעולם של פתרון סכסוכים. מה אנחנו אומרים בעצם ברוב הגישות של פתרון סכסוכים? הנושא של פתרון סכסוכים בעצם אומר שני דברים. אחד, איך אנחנו, כשאנחנו באים לפתור סכסוך, איך אנחנו מבינים את המצב, איך אנחנו מנתחים את המצב, והחלק השני זה איך אנחנו פותרים את המצב. זה שתי יחידות שאנחנו פועלים בתוכם. האיש או האישה שעוסקים בפתרון סכסוכים, מאמצים צורת חשיבה איך להבין את הסיטואציה, אחרת מאשר איש המלחמה, ואיך לטפל בסכסוך, שזה החלק השני, כמעט של כל השיטות שעוסקות בגישור ובפתרון סכסוכים. עדיין אנחנו יודעים בעולם הגישור ועולם הפתרון סכסוכים, שיש כמה הבחנות שצריך לעשות אותן, שיש הבדל גדול בין סכסוכים עיקשים, שזה מושג בפתרון סכסוכים, סכסוך עיקש, ויש סכסוכים, לא נגיד רכים, כי אי אפשר להגיד סכסוך רך, אבל יש סכסוכים עיקשים ויש רכים. אני אתן דוגמה, סכסוך עיקש זה לדוגמה סכסוך של הישראלי-פלסטיני. יש לו כמה מאפיינים ידועים, הוא ארוך מאוד, הוא מתמשך מאוד, אנשים במובן, בעיקר הקבוצות החזקות בדרך כלל בתוך קונפליקטים כאלה, פשוט מתרגלות אליו בסוג מסוים אפילו של נוחות. כאילו, הוא אמנם גובה מחירים בזמנים כאלה ואחרים, אבל לקבוצות החזקות הוא לא גובה מחיר מאוד מאוד גבוה יומיומי. אז יש מין התרגלות למצב. מהצד השני יש בעצם יחסי כוח ואי שוויון מאוד מאוד קיצוני בין הקבוצות. אז הצד המפסיד בתוך המהלך הזה עושה מהלכים כאלה ואחרים, זה כרגע לא, אנחנו לא נכנסים לתוך העניין הזה, אבל זה משהו ששני הצדדים חיים עולמות מאוד מאוד נפרדים אחד מהשני. אז התודעות שלהם הן נפרדות, כאילו יש איזושהי הבנה מאוד שונה של המציאות של קבוצה אחת ושל קבוצה אחרת. אפילו דרך אגב עם האנשים שוחרי שלום, זאת אומרת זה לא בהכרח משנה, כי יש איזשהו יומיום שחווים אותו מאוד שונה
אם צריך לעבור מחסום, אם עוברים מבדקים, אם יש חשש שחיילים ייכנסו, או שאם אני בבוקר נמצאת בהרצליה ואחרי הצהריים אני בפעילות שלום. זה עולמות מאוד מאוד שונים אחד מהשני. בסכסוכים עיקשים אנחנו מזהים מבני חשיבה שבעצם הולכים ומתקבעים במהלך השנים, שיש להם כמה מרכיבים. אני אומרת לכם כרגע את המרכיבים, כי עיתונות שלום תציע כמובן להפוך את צורת החשיבה הזאת. ומה המרכיבים? המרכיבים הם שקודם כל אנשים מאמצים, והעיתונות מאמצת יחד עם זה, כמו שאמרתי לכם, חוויית נפרדות של שתי הקבוצות, חוויה של עוינות של שתי הקבוצות. עוינות אם אתה שייך למחנה אחד, חרדות וחשש אם אתה שייך רק למחנה אחר, אבל יש איזשהו פיצול גם רגשי וגם קוגניטיבי בין שני המחנות. יש העמדה מאוד ברורה בתפיסות שלנו שיש אנחנו ויש הם. כאילו, תמונת עולם הנבנית בתוך סכסוכים עיקשים, דרך אגב, לא רק בתוך סכסוכים עיקשים, אפשר להגיד על זה אחר כך עוד כמה מילים, אבל בגדול, זה אנחנו והם, זה תפיסה בדרך כלל של או פחד או עוינות כלפי הלא אנחנו, וזה תחושה עמוקה מאוד מאוד ש... מה שטוב לנו זה רע לאחר ולהפך. זאת אומרת, אנחנו מכירים את זה בניסוחים של win-win, או זאת אומרת, אם צד אחד מנצח, בהכרח הצד השני חייב להפסיד, ואם צד אחד מפסיד, בהכרח הצד השני חייב להרוויח. שזה קלאסי, אנחנו כולם מכירים את ה-win-win, שכאילו מצב אידיאלי זה ששני הצדדים נמצאים במציאות, שמה שהם עושים, כולם מרוויחים ממנה. במצב קונפליקט זה ממש הפוך. התודעה שלנו שיש אנחנו ויש הם, שיש את הצורך הזה לעשות את ההפרדה, אבל כל זה גם מתלווה בסכסוך עיקש, להצדיק את העמדה שלנו. הצדקה, אלמנט ההצדקה. זאת אומרת, אנחנו, האחר הוא שלילי, אנחנו מדהימים, בשביל לחיות צריך בעצם להקטין את האחר כמה שאנחנו רק יכולים, אם אפשר לפגוע פיזית, זה גם בסדר, כלכלית, אחרת, או לשמור איזה שהם איזונים, שיהיה ברור שיחסי הכוח הם יחסי כוח שנשמרים. אבל בתוך כל הדבר הזה גם נבנה, שעל זה מדבר מאוד מאוד בהרחבה פרופסור דניאל ברטל, מנגנוני הצדקה. מה זה מנגנוני הצדקה האלה? מנגנוני הצדקה האלה בעצם, בואו ניקח דוגמה, אני אקח דוגמה כרגע, אני מייצגת קבוצה יהודית. ברור שיש מלחמה, הבנים שלי מתגייסים למלחמה. מה אני אומרת להם? אני יודעת שאני יכולה מצד אחד לבוא ולהגיד להם, אנחנו הרעים, הם הטובים, ולבנות תודעה כזאת, ואני מיד מתגלגלת באופן מאוד מאוד מהיר, רגע, הוא הולך מחר לסכן את חייו, אני לא יכולה שהוא יבוא עם החולשה, עם החולשה הזאת לתוך שדה הקרב. אני חייבת לצייד אותו באיזשהם אלמנטים רגשיים שהוא יוכל לשמור על חייו, לבצע את המשימה וכן הלאה וכן הלאה. כדי לעשות את זה, אני אומרת גם ברמה האישית וגם ברמה הלאומית, זה מנגנונים שהם בעצם מזינים אלה את אלה. אני צריכה שזה דרך אגב משותף לשני הצדדים במינונים אחרים. אני חייבת ליצור תמונת עולם של הצדקה של הסכסוך. של הצדקה, של הפעילות שכל אחד מאיתנו עושה בתוך העולם הזה של הסכסוך. והעיתונות שאנחנו בעצם מצביעים עליה, שהיא
רובה ככולה עיתונות שתורמת לסכסוך ולא לשלום, אתם יכולים בצורה מאוד מאוד ברורה לראות את כל האלמנטים האלה שאני כרגע תיארתי לפניכם. יש בה בדרך כלל הבחנה ביניהם לאנחנו, זה מרכיב אחד. יש בה ניסיון, כל אחד לשיטתו, אני אומרת, וכל אחד מהמקום שלו, עם הדיון המאוד לא פשוט על שאלת הצדק, זאת אומרת שאנחנו נגיד עליה כמה מילים בהמשך, אבל ששני הצדדים צריכים, יוצרים תמונת הם ואנחנו, שני הצדדים מייצרים תמונה של הצדקה, ההצדקה בונה, עוזרת לנו מבחינת התודעה, לתאר את הסיפור ההיסטורי, או את הנרטיב, מה שאנחנו קוראים, של הצד שאנחנו חלק ממנו. אני אתן לכם דוגמה לצורך העניין, לנו יש איזושהי פעילות שאנחנו עושים הרבה פעמים בסדנאות, אנחנו לא עושים אותה פעם, אז אני יכולה לספר עליה, אבל אנחנו באמת באים לקבוצות משותפות של יהודים וערבים, ואנחנו אומרים להם לבנות את הנרטיב של הסכסוך. סליחה, אנחנו אומרים להם לבנות את הסיפור ההיסטורי של הצד שלהם, לא של הסכסוך. ומה שאנחנו מקבלים תוך 20 שניות, זה אך ורק תחנות, זאת אומרת, היהודים בדרך כלל שמים שואה, שמים מלחמת העצמאות, לפעמים שמים מלחמת ששת הימים, הפלסטינים ישימו ברוב המקרים 48, אני אומרת כרגע מהתרגילים האחרונים, שלפעמים זה קצת משתנה, לפעמים ישימו את מלחמת ששת הימים, אבל כמובן בצורה שונה לחלוטין, ישימו את יום האדמה, כאילו ישימו באמת את, אתם שמים לב לתחנות שבעצם כל צד מספר לעצמו, הן באמת התחנות שבונות את תמונת עולמו, שהיא התמונה ההכרחית כדי להשאיר את הסכסוך בצורה שבה הוא מתקיים. תגידו לי אם אתם איתי. זאת אומרת, אני למשל בשביל להתחיל איזשהו מהלך אחר, נגיד מול תלמידים או לא משנה מי שאני מחנכת, אני צריכה לשים סימן שאלה על צדקת הדרך, אני צריכה לשאול אותי את עצמי, כאילו רגע, אין שם עוד תחנות בהיסטוריה? אחד הדברים שאנחנו רואים באופן קבוע, וזה דיון שאנחנו עושים הרבה פעמים מול קבוצות נשים, אז אנחנו מקבלים נרטיב, דרך אגב, אחר לחלוטין. כשאנחנו לוקחים רק קבוצת נשים, ואנחנו אומרים, תספרו לנו את הסיפור של הסכסוך, אנחנו הרבה פעמים מקבלים תמונה שהיא שונה לחלוטין. ומה? כמו ממשל הצבאי. מה? ממשל הצבאי הרבה פעמים נשים. אז נשים יביאו את הוונה את הממשל הצבאי, זה כאילו המקום של הסכסוך בחיי היומיום, כאילו משהו היומיומי הזה. נשים דרך אגב, אני אומרת את זה כרגע, כשמייצרות זה, לא מדברות על מנצחים ומפסידים, שזה כמעט בכל הסדנאות שאנחנו עושים לנשים. המושג של מי ניצח ומי הפסיד במלחמה, הוא לא חלק כמעט ממה שאנחנו שומעים או שומעות, בתוך השיח הזה. מה? אני תכף אגיד, כי זה מאוד קשור גם לנושא השלום, אז אני אגיד על זה, זו שאלה מצוינת, תכף נגיד על זה כמה מילים. אני אשמח גם לדעת, אולי מקודם, אבל מה זה אומר, סכסוך רך, כאילו? סכסוך עיקש, יש, מה שמאפיין אותו זה שהוא ארוך, זאת אומרת, הוא המון שנים, זאת אומרת, הוא ארוך בזמן, והוא כבר יוצר מבני תודעה, ותרבות שלמה שבשביל להיחלץ משם אתה צריך בעצם לגעת בשאלות הזהות הכי בסיסיות של מי שנמצא בתוך המערכת הזאת. אתה לא בונה סביבו זהות. אתה יכול להגיד בסדר, יהיה כך היום, מחר יהיה אחרת, זה לא יהיה סוף העולם. את כל המרכיבים, הרגשיים, הקוגניטיביים, התרבותיים. תיקחו את תמונת הסכסוך שלנו, אנחנו הולכים עכשיו לקראת יום העצמאות. אנחנו כבר בנינו גיבורים, ובנינו שפה, ובנינו
ובנינו מבנה תודעה. כאילו, אם אנחנו רוצים לשנות משהו או להשתנות, אנחנו צריכים לעשות פה איזשהו מהלך שינוי שהוא באמת מאוד מאוד עמוק. מה זה סכסוך לא קשה? לא קשה, הוא יכול להיות גם קצר בזמן. גירושים יכולים להיות כאלה ויכולים להיות כאלה. נכון, גירושים יכולים להיות, גירושים זה רעיון, זה דוגמה מצוינת. פסיכולוגיה. יש מושגים כאלה, פסיכולוגיה, טראומה עיקשת, דרך אגב, מקביל קצת, שההבדל בין טראומה עיקשת לטראומה, או פוסט-טראומה עיקשת לפוסט-טראומה, זה לצורך העניין לגדול בבית שאני עוברת גילוי עריות מגיל צעיר, האישיות שלי מתעצבת סביב הטראומה, לבין לחוות אונס חד פעמי. אז זה קצת מקביל, זאת אומרת, יש פה תרבות שלמה או אישיות שלמה שמתעצבת סביב סכסוך, סביב טראומה, זה קצת מקביל. אז זה, תשמעו, אנחנו נכנסים לתוך שדה שזה קשה יותר להגיד מה זה רך מאשר קשה, כי ברך אנחנו חווים המון קונפליקטים, גם כתת קבוצות, גם כקבוצות בינלאומיים. יש קונפליקט זמני, יש קונפליקט על עניין מסוים. אנחנו יכולים, אני יכולה לתת פריסה כרגע מאוד רחבה, אני מתעקשת על העיקש, כי הוא זה שבעצם מבנה את העיתונות, על כל מרכיביה כחלק מהסיפור המלא שעליו אנחנו מדברים, ובעיקר העיתונות שאנחנו חלק ממנה. אז שאלת הזמן, זו שאלה של כמה ממרכיבי האישיות והזהות שלנו, הם בעצם מכפיפים את עצמם לצורך להמשיך את מצב הלוחמה שבו אנחנו לוקחים חלק. אז בואו נחזור רגע למאפיינים העיקריים. חלקם דרך אגב נמצא אותם גם בסכסוכים קטנים, לא רק בסכסוכים גדולים. אז יש אנחנו והם, יש ניסיון של יצירת עולם דימויים שליליים על האחר ועולם של דימויים חיוביים עלינו. יש, אם נחזור למה שאמרנו, יש לנו איזשהו ניסיון לבנות זהות ונרטיב שהמוקד שלהם הוא הצדקה. אוקיי? הצדקה או של מה שעשינו בעבר, ומי שהיינו בעבר, או של מה שאנחנו בהווה, אבל יותר חשוב מזה מה שמדובר עליו לגבי העתיד. זה כמעט לבוא להגיד, העולם כולו נגדנו, נגיד משהו, משפט מהסוג הזה, סביב הדבר הזה אנחנו בונים את כל מהלך הסיפר שלנו, זה לא משנה כך. זה מאפיין את הצד החזק או לא בהכרח? זה לא מאפיין בהכרח רק את הצד החזק. שני הצדדים בתוך הברוך הזה, בתוך הדבר הזה, צריכים לייצר הצדקות, צריכים לייצר תמונת עולם של אנחנו והם. לא תמיד הצורך הזה נובע מאותו מקור, אבל התוצאות הן הרבה פעמים מאוד מאוד דומות. מה אנחנו בעצם מדברים בעיתונות שלום? כאילו, נעשה את זה כרגע די זריז. אז אנחנו לא אומרים נבטל את התפיסה של אנחנו והם, אוקיי? כי לבטל את זה, כבר אמרנו, זה יכול בעצם להגיד, אנחנו לא מכירים בזהות של אנשים כחלק מקבוצה כזאת או אחרת. אבל כן אומר לנו גלטונג וחבריו, נוסיף מרכיבים לתמונת העולם המורכבת של כל אחד מאיתנו, מכמה טעמים. א', מפני שבהיעדר ראייה מורכבת אין ראייה אמיתית של המציאות, שזה דבר אחד, אבל מסיבה נוספת היא שראייה מורכבת גם מאוד עוזרת אחר כך במציאת פתרונות. זה שני הדברים האלה גם יחד. אז כן, אני אומרת, מה שאומרים לנו אנשים כמו גלטונג ואחרים, אומרים לנו, מאחר ואנחנו בתוך קונפליקט, והוא קונפליקט עיקש מה שנקרא, והוא בין קבוצות, אז יש כאלה שאומרים, בוא נלך להצעה שהייתה פה, והיא נכונה, יש בה אלמנט נכון, נעשה הומניזציה של הדיון. הם מבלבלים רק בין הומניזציה לבין אינדיבידואציה. זאת אומרת, מה הם אומרים בעצם? יש ניכור, ויש בזה דברים מאוד נכונים. כל צד בכלל לא רואה שיש שם בני אדם. זה כאילו, תסתכלו בעיתון, יש יהודים, יש ערבים, יש כזה, יש כזה. זה גם עם איזושהי הפחתה או פגיעה נכון, ואז אנחנו, מה התפקיד שלנו? כעיתונאים הם אומרים. מצד אחד התפקיד שלנו זה לספר את הסיפור האישי, מה עומד מאחורי הדיבור
הכוללני הזה. הסיפור האישי מאפשר לנו להזדהות, מאפשר לנו להכיר במורכבות, מאפשר לנו מיני דברים. אז אומרים לנו חסידי עיתונות שלום, אנחנו בדרך להומניזציה של השיח. אחת האפשרויות לייצר את ההומניזציה של השיח היא באמת לשבור את ההכללות ולספר את הסיפור האישי. אבל, אמרנו גם אבל, אבל יש סכנה מאוד גדולה שבהפיכת כל סיפור שהוא סיפור פוליטי-חברתי לסיפור אישי בלבד, אנחנו בעצם מחטיאים את הבנת המציאות ואת הבנת הסכסוך, וגם לוקחים את הכוח מקבוצות מסוימות. זאת אומרת, אנחנו צריכים לשמור פה על איזשהו מתח שהוא מאוד מעניין בין הומניזציה על ידי זה שאנחנו מביאים את הפרטים לקדמת הבמה ואת הסיפור האישי, אבל מצד שני, שלא נשתמש בתהליך הזה של פירוק הסכסוך מהמרכיבים הקבוצתיים שלו לאישים, כדי בעצם להכחיד או לייצר תהליך של אי-הכרה בקבוצות כאלה או בקבוצות אחרות. אז אתם רואים שני דברים שבעצם אומרים לנו, עיתונות שלום, מה? לא, אם יש שאלה אז... אז עיתונות שלום תגיד לנו, הומניזציה כן, ביטול הקבוצתיות ממש לא בהכרח. זאת אומרת, צריך פה להיות מאוד זהירים בתוך המהלך הזה. דבר שני שבעצם אנחנו מכירים בתוך עכשיו, מה זה המורכבות? המורכבות היא, שוב, היא בעייתית במתח הזה שדיברנו עליו, אבל המורכבות היא לבוא ולהבין שכל אחד ואחת מאיתנו, בתמונת העולם העיתונאית הקיימת, בדרך כלל מקבלת את הסיפור של הקבוצה ההגמונית. זה סיסמה, אבל זה נכון. אנחנו בעיקר מקבלים שם את התמונה של מי שיש לו את האמצעים להחזיק את העיתון, של מי שיגיד גם לעיתונאים... זה כן, כן. כן. עיתונות שלום, אפשר גם לא להסכים איתה באופן מוחלט, גם זה חלק אינטגרלי של ההשתלמות הזאת. אפשר לא להסכים עם כל הרעיון של עיתונות שלום. אבל אם אנחנו מזהים בתוך העיתונות שלום מרכיבים, אנחנו מזהים אחד את הסיפור של הומניזציה או האנשה של הדמויות מצד אחד, מתוך היצירה, הרצון להתמודד עם יצירת התמונה הזאת של אנחנו והם, שהיא גם היררכית וגם כל מה שדיברנו עוד עכשיו. אנחנו מזהים בתוך זה מן הצד השני את הרצון להכיר בקבוצות, אבל לא להכיר בקבוצות, ואני חושבת שניסחתי את זה מאוד, מאוד נכון, לא להכיר בהם באופן שמייצר את אותה היררכיה, שקבוצה אחת, מי שלא אנחנו אז הוא רק זה, ומי שהוא אנחנו אז הוא רק זה, אלא שתמונת העולם של כל קבוצה בפני עצמה, שיש לה מאפיינים לגיטימיים כקבוצה, אנחנו יכולים להגיד עליה, אסור לנו לזרוק את המרכיב הזה בשם ההומניזציה והפנייה לסיפור האישי בלבד. אז זה עוד מרכיב אחד שאנחנו מדברים עליו. המרכיבים האלה הם מרכיבים של יחסי הכוח החברתיים, זה מונח שכולם פה בטח פגשו בלימודים כאלה ואחרים. והסדרה האחרת לגמרי שאליה פונה עיתונות השלום, היא מתעסקת בעיקר במשהו שעיתונות היום כמעט לא מתעסקת, וזה לא בשאלה מה יש, אלא בשאלה מה אנחנו רוצים שיהיה. שזה הבדל מאוד גדול בין עיתונות שלום לבין העיתונות הקיימת. העיתונות הקיימת מגדירה לעצמה, לכאורה או לא לכאורה, את עצמה כעיתונות מדווחת. על מה היא מדווחת? היא מדווחת על מה שקורה עכשיו. כאילו תמונת העולם שלה היא לא נוצרת מתוך איזושהי ראייה של מצב אחר שיכול להיבנות. אז כרגע סאבר מסמן לי סימנים, אז אני אגיד מהר מאוד את המרכיבים של יצירת התמונה האחרת. מה זה אומר יצירת התמונה האחרת? אז קודם כל זה באמת אומר הומניזציה מצד אחד, כבוד לזהות מצד של האחר מצד שני. זה אומר תמונת עתיד שבעצם
מרשה לנו, אנחנו מרשים לעצמנו, לשנות את הנרטיב ההיסטורי, לא לשקר, אלא לשנות את הנרטיב ההיסטורי כדי שהוא יפנה לנו מקום רגשי ואחר לראייה של תמונת עולם אחרת. אני אתן שתי דוגמאות. מה? כן, אבל אני אומרת, מעבר לזוויות, אני אנסה לתת אולי כמה דוגמאות, אז זה יכול... מה? אני אומרת שהניסוח של הטראומה היה, הוא טוב לצורך העניין הזה. יהודים וערבים, לדוגמה, במשך תקופות שונות וארוכות בהיסטוריה האנושית, חיו בין טוב מאוד לבסדר גמור ביחד. אוקיי? אני כרגע אומרת... אנחנו לא נמצא את הסיפורים האלה, אנחנו לא נמצא בדרך כלל בתיאור הנרטיבים ההיסטוריים, לא בספרי ההיסטוריה, ובעיתונות אנחנו בוודאי לא נמצא אותם. עיתונות שלום מרשה לעצמה א' לראות תמונת עתיד שונה, ולהבין את או להציג את המציאות הקיימת מתוך תמונת העתיד הזאת, ואז אתה מייצר גם תמונת היסטוריה שהיא שונה. איך נראית תמונת ההיסטוריה השונה? אז אני אומרת, קודם כל, יש בה מרכיבים שאפשר לאחז בהם, שדווקא בגלל שאנחנו מייצרים תמונת עתיד, מבהירים בצורה שלמרות שאנחנו מתארים חזון בעתיד, אנחנו לא... כשאנחנו אומרים שזה אפשרי, אנחנו לא אומרים משהו שהוא מופרך. אני אומרת, אנחנו אומרים משהו שיש לנו כבר תחנות. זה לא אומר שזה היה כמו שאני רוצה, אבל זה גם אומר שזה לא משהו שהוא מופרך לחלוטין. בסדר, אני אתן לכם דוגמה גרועה, בסדר? אז... אני אומרת, אני באה מחינוך, אז קל לי יותר לתת את הדוגמאות משם. אבל כשאני מספרת לתלמידים שלי, שהדודות שלי, סיפור אמיתי, למדו להיות אחיות בלבנון, אוקיי? אז הם מסתכלים עליי כאילו אני חולת נפש, ואני מדברת על משהו שהוא פנטזיה שאני רוצה לחלום עליה לעתיד, אני לא יודעת מה. ואני אומרת להם, אני נורא מצטערת להגיד לכם, אבל זה מה שהיה. מה היה? הייתה מציאות כזאת, אז נכון שזה לא שהיה פה אור ודרור, אני אומרת עוד פעם, זה נכון שהיינו כולנו תחת, אני אומרת, שלטון עותמני, אוקיי, כזה ואחר. המרחב היה מרחב פתוח לחלוטין, וכל מה שהתרחש בתוך המרחב הזה היה אחר. ביחסים של, לא שלא היו אירועים כאלה והיו אירועים כאלה, הסך הכל היה לא דומה, הרכבת נסעה, אני אומרת את זה לתלמידים, הרכבת נסעה ממדינה, יכולנו לנסוע ללבנון, יכולנו לנסוע לזה, מסתכלים עליי, נפלת את פשוט ירדת מהפסים. הם לא יודעים, לא חיג'אזית אם את רוצה משם, ולא רכבת העמק משם, הם לא יודעים, אני אומרת כרגע. עכשיו גם אני אומרת כרגע, העיתונות, אני אומרת כרגע, זה כרגע בשביל לחזור לעניין שלנו, את כל המרחב הזה, שהוא לא... הוא למען האוטופיה, אבל הוא לא אוטופי, אני לא יודעת אם אני אומרת משהו ברור, הוא לא נמצא בתוך המרחב הזה, ואת האוטופיה, את המרכיבים של האוטופיה, שיש להם אחיזה במציאות, אנחנו בדרך כלל לא מוצאים אותם בעיתונות בכלל. אז אני אומרת, מה היה לנו? היה לנו אינדיבידואציה מצד אחד, היה לנו בעצם לבוא ולא להגיד שלא הייתה המלחמה הזאת והיה גירוש והיה כיבוש והיה כזה והיה כזה. אנחנו לא שמים את זה בצד, אנחנו מוסיפים אלמנטים. כאילו, זה חשוב לי כל הזמן לומר את זה. ובשביל בעצם לייצר לנו צורת חשיבה שהיא הרבה יותר מורכבת, שהיא חותרת תחת בעצם, תחת האופן שבו הסיפור ההיסטורי סופר עד עכשיו, יש עוד אמצעי שהוא אמצעי לא רע בכלל, והאמצעי הזה הוא להביא את קולן של הקבוצות שלא נשמע בדרך כלל בתקשורת הממוסדת, דרך אגב, בשני הצדדים, ולראות איך אותן קבוצות מבינות את הסכסוך ואת הפתרון שלו. עכשיו, כשאנחנו פותחים את האופציה הזאת של לשמוע את התת קבוצות ואת
הנרטיב הלא הגמוני שיש להם, ואת מה שהן מחזיקות כאופציות של פתרון של הסכסוך, זה לוקח אותנו למחוזות חדשים לחלוטין, ושוב, חשוב לי מאוד להגיד, זה לא שאנחנו מכחישים על ידי זה את, את המרכיבים של הסכסוך כפי שהם, אלא אנחנו אומרים, בתוך הדבר הזה יש מרכיבים אחרים לגמרי. ניקח, אם אנחנו, אני קרוב, בגלל שאני באה מהקבוצה שאני באה, אז אני, קל לי לתת את, את הדוגמה של, באמת של האנשים. אבל זו דוגמה מצוינת, כי אם אנחנו אומרים, תשמעו, במסע ומתן לשלום, יש מאז ומעולם ארבעה נושאים שכל הזמן יושבים על שולחן המסע ומתן, ועליהם דנים כל הזמן. אתם מכירים את ה... אתם מכירים אותם, נכון? בסדר, ירושלים, פליטים, גבולות, ואז כל אחד עם הרביעי אנחנו מתחילים להתווכח. אז זה לא משנה כרגע. כשלוקחים את... עכשיו תשמעו, זה נראה לנו כאילו זה מהשמיים. הסיפור הזה שאלה ארבעת הנושאים העיקריים שצריכים להיות במסע ומתן. לוקחים את ארבעת הנושאים האלה לקבוצת נשים, זה נגמר. זה תוך שלוש דקות, זה לא הנושאים העיקריים שצריכים להיות על שולחן המסע ומתן. הנושאים שמתחלפים די מהר, זה דרך אגב, אני לא ארחיב בזה, אבל זה רק כדי לסבר את האוזן, הנושא של הילדים עולה באופן המיידי, כאילו השאלה של הגנה ראשונית על ילדים, כאילו לפני שנתחיל בכלל את כל, את כל הסיפור. וחוויית הפליטות, דרך אגב, היא, גם היא חוויה שונה, זה יכול להיות מכל מיני סיבות. אני לא אתעסק כרגע, נגיד, במדינת ישראל, אבל אם תסתכלו, נניח, אין שום ספק שיש, נגיד, תסתכלו על סוריה או על זה, הפרופיל של הפליטים, זה בדרך כלל יותר גברים מאשר נשים. נשים יותר נשארות באזור המלחמה מאשר גברים. יש להם את הכוח ואת היכולת לצאת. אבל זה לא משנה כרגע הדוגמאות הספציפיות. מה שאני מנסה כרגע לומר, שמאותו רגע שעיתונאי השלום מחליט שהוא מביא את הקולות המודרים אל תוך המרחב של הבנת הסכסוך מצד אחד, ושל תמונת העתיד של הסכסוך ושל הסיפור הנרטיבי מצד שני, אנחנו מיד נמצאים במקום שא' שובר הגמוניה, שזה סיפור אחד, אבל הוא גם נותן לנו יכולת לצאת לפתרונות ולחשיבה חדשה לגמרי לאיזה כיוונים ללכת, כי נודע על האמת, כמו שעם זה התחלתי את ההרצאה, אנחנו די תקועים והעיתונות ביחד איתנו. אז עיתונאי השלום במובן הזה, הוא סוכן של קידום החשיבה היצירתית של בניית העתיד הרצוי. באיזה מובן? באופן הזה שהוא שובר את תמונת הסכסוך הקיימת, היא או הוא שוברים את תמונת הסכסוך הקיימת, מייצרים מרחב הרבה יותר פתוח לנרטיבים השונים שהם עוזרים לשבור את התמונה הזאת מצד אחד, אבל הם גם בעיקר נותנים לנו כיוונים אחרים לגמרי להבנה שיכולה להעשיר את היכולת של העיסוק במסע ומתן, שהוא תקוע, כי הוא כנראה לא, גם המציאות לא מתוארת נכון, וגם תמונת העתיד היא לא של כל מי שנמצא בתוך המרחב הזה. אז נחזור ונגיד, אנחנו מדברים על במקום אנחנו והם, זה ככה אומרים את את ההרצאה שלי ככה אומרים בסיסמאות, ויש לנו את זה, אתם תראו את זה בדף שתקבלו, אבל אני בכוונה לא רציתי שנשאר בסיסמאות, אז אני אומרת, יש לנו סיסמאות ידועות שאנחנו רוצים הומניזציה, אנחנו רוצים לפרק את אנחנו והם, אבל לפרק באופן שניסיתי להציג כרגע, לא באופן שמפרק קבוצתיות. אנחנו רוצים לייצר נרטיב חלופי שיכול לפתוח את הלב, את הראש, בעצם לתמונת עולם שהיא תמונה שונה מזו שמקובלת, מוכרת במרחב. ואנחנו מנסים לייצר עד כמה שאפשר תמונה מורכבת. עכשיו, תמונה מורכבת, בעצם ההזנה שלנו לתת קבוצות זה אחד המרכיבים של הראייה המורכבת, אבל אני אומרת כרגע, ועכשיו צריך לשים סימן שאלה גדול. כאילו כל מה שאמרנו עד עכשיו, פוגש את הרצון של התקשורת להיענות
לסוגיית הרייטינג בצורה מאוד מאוד בעייתית. זה כאילו אנחנו צריכים לבוא ולשאול האם כל מה שהצעתי עד עכשיו, שבעצם מבוסס על הדברים של גלטונג וחבריו, באמת אפשר בכלל להיכנס עם הדבר הזה. וכאן יש עוד פרק להרצאה שלא עסקנו בו בכלל, וזה שאנחנו צריכים כמובן לעשות הבחנה בין סוגי הרדיו, סוגי התקשורת, שבוודאי חלקם היום נפתחים אליכם כאילו יותר מאשר בתקופות אחרות, חלקם ממש לא. מה שיאלץ כרגע לומר, באופן פרדוקסלי, דווקא מצב הסכסוך, בחלק גדול מהמקרים, תורם תרומה מאוד משמעותית לעיתונות שלום, וזה למרכיב של אזרוח של השיח באופן כללי. ומאיפה הדבר הזה בא, ונגיד את זה רק על רגל אחת, התמונה היא, תראו, למשל, בעזה במשך שנים, עיתונאים ישראלים יכלו להיכנס ולדווח. מנקודת זמן מסוימת הם לא מורשים בכלל להיכנס ולדווח על מה שקורה. הדבר, זאת רק דוגמה אחת מיני רבות של אזורי מלחמה שנסגרים בפני בעצם כתבים, שהם ברובם הגדול דווקא כתבי הממסד, אני לא אומרת כרגע על כתבים אחרים. והמקומות שנחסמים, שזה אנחנו יודעים גם מאביב העמים וגם ממקומות אחרים, בעצם נוצר צורך אמיתי לתת מענה לחסימה הזאת. והמדיה החברתית מקבלת פה בעצם תפקיד מרכזי, לאו דווקא כי היא נבחרה מבין האפשרויות הקיימות, אלא שמתוך הקורח היא בעצם בנתה את עצמה, כי התקשורת האחרת פשוט נחסמה, וזאת נשארה למעשה פתוחה. אז דווקא בהפוך על הפוך, הדבר הזה אפשר אזרוח של השיח, כי מה שאנחנו מקבלים זה תמונה בעצם של אזרחים שהופכים להיות עיתונאים, שהופכים להיות עוד חלוקה שבדרך כלל הייתה בדרך כלל חסומה, שהעיתונאי גם הופך להיות אקטיביסט, שזה לא היה קודם לכן, הייתה מין הבחנה בין שני הדברים האלה, ושהתקשורת גם הופכת להיות עם אופציה לדיאלוג ולא רק לשיח של עיתונאי שאומר דברים ובעצם חוזר לשולחן העריכה. אז תזכרו עוד מרכיב של עיתונות שלום שאני סוגרת, של עיתונות שלום, שזה אזרוח של השיח, שאנחנו עוזבים את השאלה הביטחונית בניסוחים הקיימים שלה, ואנחנו עוברים לתעד בשפה אזרחית, שזה שפה של זכויות, שזה שפה של מה עובר על האזרחים, את עולם הסכסוך, וזו עוד פרספקטיבה שהיום אנחנו נמצא אותה מעט מאוד. את כל הדברים שדיברנו, אתם בפגישה בקבוצות תאבדו, תוכלו להסכים, להתנגד, להוסיף. יש פה המון ידע שאנשים מביאים איתם, וידע שיבורך ויעובד. אז תודה רבה.